שמי נמרוד דואק, אני הקמתי את V15, ניצחון 2015, יחד עם איתמר, לפני 7 שבועות בערך. אלפי אנשים, עשרות אלפי אנשים ברחבי המדינה, אנשים שלקחו ברייק בחיים שלהם, דופקים על דלתות ומבקשים מאנשים, דבר מאוד מאוד פשוט, לבוא ולהתחייב להצבעה כדי להעיף את הממשלה הנוכחית. יש אנשים שאומרים שזה המצב הכלכלי, ויש אנשים שאומרים שזה המצב הפרסונלי שלהם, ויש אנשים שאומרים שמפחדים על העתיד שלהם, או על התעסוקה, או על המצב הבינלאומי של ישראל, או תהליך השלום, או מה שזה לא יהיה. לא משנה הסיבה שבגללה אתה מגיע לפה, התוצאה צריכה להיות שאתה תרגיש שהחלפת את הממשלה ושהחזרת את התקווה לחיים שלך. אני חושב על הילדים שיהיו לי, אני חושב על העתיד שלהם, ואני תוהה בכל רם והרבה חברים שלי, האם אני מסוגל להבטיח לילדים שלי את אותו עתיד שהבטיחו לי ההורים שלי. והתשובה היא ב-99% מהמקרים היא, סביר להניח שלא. יש תפקיד מאוד מסוים לממשלה בסיפור הזה, הממשלה הייתה צריכה לקחת את כל הזעם הזה של הציבור, לבוא ולהגיד, אני מציע לכם פתרונות, ומה שהיא עושה לקחת תפקיד אחד, זין עליכם. זה לא יקרה, אתם לא תתקדמו, מה שטוב לנו זה טוב לנו, ואתם אולי תסתדרו בדרך. ויש אדם אחד שאחראי על זה, וזה ראש הממשלה. וזה נוח לו לבוא ולדבר על ביטחון, וזה נוח לו לדבר על היחסים הבינלאומיים, על 9 שנים להיות ראש הממשלה, על מספיק זמן להבטיח את העתיד הזה. אני מאמין שאנחנו ננצח. אני באמת באמת מאמין בזה, זה נראה טוב מיום ליום. אתה רואה את האור בעיניים של אנשים, ואתה רואה שהם נהיים אופטימיים יותר ומרגישים את זה, ואני חושב שאנחנו נגיע לשם.